رسيني. لتت له مكة. נכון. עושים תנופה, לא עולים מהמקום. איפה גל? הלך לאיבוד. גל? איפה הלנד רובר? ראיתם אותו?
אנחנו נתקעים ככה, אנחנו נועפים אל שמשו את קדמית. ונפתור חריות אוויר כבר ברכת. נותן ברקס בסוף, זה 700 כוח, מה אתה רוצה? לא התאמץ בכלל. 700 כוח. הוא מזיין את כל העלייה, אבל אין פסים, הוא עשה נהר של חול. אין, הוא עם אוויר מלא. כן. עשה נהר של חול, כן, עשה נהר. בהליכה. כן, מהמקום, נסע 5 נתן דרך. בלי גז הוא עלה. בטח, זה חזק. בלי גז. עכשיו מצלמת. כן, אני מצלמת. הוא עם אוויר מלא. הוא הולך לשנייה. חוקי הטבע לא חלים עליו. להילוך, יא בן זונה, למה העברת להילוך? בסדר, כמעט. העביר להילוך! סיימה שלו! מה זה
אני לא, לא, הוא לא רוצה לא הוא. אז על מה אתה? אני עליי, רגיל. כן? פשוט אני מגיע למהירות, הוא מעביר לי הילוך. כן. הרבה מאוד אחד. אני הפעם, אני אגיד לך מה, הוא מעביר לי הילוך כי אני עליי. אם הייתי יכול לתפוס אותו קבוע? שטויות. רגע, והלואו אתה לא שם בכלל, אבל אתה צריך. בדיונות ארוכות אני מעדיף עליי. לא, אני עולה את זה, זה סתם שטויות הדיונות. אני אשים עכשיו זה. אני חושבת שאתה צריך, לואו. זה שזה ממש הכל עלייה. הוא אמר לנו לעלות. כן. הוא אמר אותו חדש, שרב לא תראה. אני לא יודע למה אני שמה עליי, לא תראה. כן? כאילו הוא המומנט בסוף כזה. נכון, כי זה דיזל. הוא עוצר. זה לא בנזין, אם זה היה בנזין הייתי כבר מטפס סיטים שלהם. אורן. יאל, בוא דחוף, מישהו פה עומד להתאפס. דחוף, דחוף עם המצלמה, דחוף. אני בא רגע. שנייה. דריר, דריר, תעלה דחוף. רק ישר, תראה אותה. אני בא. מעלה לי לוחי, הבן זונה, לא? בן זונה. הנה, תראה, תראה. לא מבזים. תראה איך הוא היה מצב. ראית, אבל איזה הבדלים בין העי ללא? כן. אז זה שהוא מעביר את ההילוך, אבל הוא הרבה, כאילו בא זיין, כאילו זונה. מה לעשות? עדיף עליי לפעמים. ראיתי הריקס צריך לנשוף אותי. ידעתי שמשהו יקרה. הכניסה חזקה? תן לי רגע רק לבדוק. הוא פה הולך חזק. לפרדסים.